הבריטים בנו את האנדרטה הזאת אחרי מלחמת העולם הראשונה לזכר הפועלים המצריים שעבדו פה בהקמת קו מסילת הברזל ותחנת הרכבת של דיר סונד שעוד מעט מגיע אליה. קו המסילה עבר ממש לרגלינו פה, הפס הירוק הזה אחרי השדה, יש פס ירוק, זאת המסילה, ומי שיגש על הדרך עפר שבאנו ויחצה אותה יראה שם המונחים עדיין פסים. מה מונחים? אל תגלה. זה הגיע לאלכסנדר. של הבריטים, שימו לב, כי הייתה פה בעל אותו קוואי מסילה טורקית. נדבר על המסילות שנגיע לדיר סונד. עכשיו, לפי מה שכתוב פה, זה לזכר 192 פועלים שנהרגו, שמתו תוך כדי העבודה שלהם, זה פועלים מצריים. מה כתוב שם על הקבורה שלהם? שהם נגדרו פה. בסביבה. פה, בקרבת מקום. באזור. השאלה איפה? אז פעם היה כתוב בעמוד ענן שהגבעה הזאת היא גבעה מלאכותית, שזה קבר אחים, ש... ועד לפני שהתחלתי להתעסק בנושא זה היה כתוב עדיין בעמוד ענן. אני ביקשתי מעמיד שאורן. ביקשתי מאורן שיש... לא, לא, תדע לך. כן, קראתי בעמוד ענן. יש אירוסים סימן שהיה כתוב. למעשה זו אותה גבעה, באמצע הייתה מחצבה של כורכר שהיא חתכה אותה לשתי גבעות. זאת אומרת, זו גבעה השארית של הגבעה הגדולה. כאן, אם תשימו לב, ישנה אנדרטה שכמוה יש בעוד כמה מקומות בארץ. נחל סורק, היינו באחד הטיולים של רובן שדה. אמנם לא ניגשנו עד האנדרטה, אבל הצבענו עליה, זה היה כבר חושך, בטח אף אחד לא ראה. היה כזה באזור לטרון, נעלם. ליד פטיש היה איזה משהו, היה שם בגלל הבנים נזכו. גם כביש הרעב, הבריטים. בקיצור, זהו. יש פה עוד דבר אחד ששייך לאנדרטה, קשה לראות, אבל יש פה ארבע אבנים. יש פה ארבע אבנים. Hello.